הנדסת המכונות של ימינו עומדת בקדמת המחקר והפיתוח בתעשיות עתירות ידע ובאקדמיה. מקצוע הנדסת המכונות עוסק בהפיכתן של תגליות מדעיות למוצרים המועילים לחברה. מכונות ומערכות ייצור אוטומטיות, רובוטים לייצור ושירות ועוד. הנדסת מכונות הינה אחד מתחומי ההנדסה הבינתחומיים והיסודיים ביותר, ומהווה את המגזר התעשייתי המוביל בעולם עם 41% מהשוק העולמי. למעשה, אין כמעט מוצר המיוצר היום בעולם אשר בתהליך פיתוחו וייצורו לא היה מעורב מהנדס מכונות. בפקולטה 6 מגמות ראשיות כגון אנרגיה וביומכניקה, ובכולן משולבת עבודה במעבדות המתקדמות ביותר. הסטודנטים מבצעים במסגרת לימודיהם בפקולטה פרויקט גמר שנתי, המסתיים במוצר מוגמר מוחשי, שנבנה בהתאם לדרישות התעשייה, וזאת בשיתוף החברות המובילות. מהנדסי מכונות מפתחים, מתכננים, מייצרים ומתחזקים מערכות מגוונות בכל ענפי התעשייה במשק, לרבות בתעשייה האלקטרונית, אופטומכנית, מכשור וציוד רפואי מתקדם, בתעשייה הביטחונית, האווירית ועוד. הביקוש למהנדסי מכונות הינו גבוה במיוחד, ואת בוגרי הפקולטה ניתן למצוא בתפקידים הבכירים ביותר בכל מקום בתעשייה. הנדסת מכונות, מעצבים את העתיד.